צהריים טובים, צהריים טובים לכולם. אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים רדיו גלי ישראל. איתנו היום עמיחי מעון ותומר חובי. שלום לכם, תודה רבה לכם שאתם מגיעים לפה ביום שישי להרבות תורה בעם ישראל. אשריכם, אשריכם. כאן אבי ברמן איתכם באולפן בתוכנית חיים כהלכה לערב שבת פרשת אמור תשפ"ד. אנחנו נהיה בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. מספרי הטלפון לעלייה לשידור ושליחת וואטסאפים הוא 050-9494-594. אני חוזר על מספר 050-9494-594, ומי שרוצה לשלוח אס-אמס זה 072-322-9494-072-322-9494. אנחנו נזכיר למאזינים שלנו שבשעה 3 בהר הרצל היום יש הלוויה של חייל בודד שעלה מארגנטינה, אילן, סמל אילן כהן, שנהרג ביום רביעי בעזה יחד עם שאר הצנחנים שם. משפחה מבקשת, חייל בודד, להגיע להלוויה, אז אנחנו מפרסמים את זה פה בעזרת השם. בוא נגיד צהריים טובים וערב שבת שלום למורן ורבנו. שלום הרב. שלום שלום. מה שלום הרב? אני, כמה שנשמע מפליא, ממש מרגיש ברוגע ובנחת בצפת עיר הקודש. למה אני אומר מפליא? כי אתמול מישהו אמר לי, אתה לא מפחד לנסוע לצפת? לא, לא מפחד לנסוע לצפת, לא מפחד לגור בצפת, להתפלל בצפת, לעשות שבת בצפת. כן, למרות שאנחנו בגבול הצפון, ויש פה ושם ארורים, ארורי הארורים בלבנון שרוצים להרוג יהודים בכל דרך שהיא, אני יושב בשקט ואני מתפלל כמו כולנו. כן, אנחנו פה בצפת, הילולה השבוע ברב יהודה, בעזרת השם שבוע הבא הילולה של רשב"י, גם שלא יהיו שם מאות אלפים כמו כל שנה שצריך להיות, הרבי שמעון יהיה, אולי גם אנחנו נזכה להיות שם כנציגי ציבור. מי שרוצה להיות איתנו יצטרך להירשם, ואנחנו נזכיר את שמו שם במקום הקדוש הזה. זהו, אנחנו עם ישראל חי, עם ישראל חי, אבל הוא צריך גם לבוא, לא? כן, נכון שעם ישראל לא בועט מספיק חזק מדי פעם. בועט, אבל לא מספיק אהוב. בועט, כן, בועט, כמו שאמרת, בשביל בועט, אבל לא מספיק. אפשר יותר, אבל ברוך השם, אתה יודע מה, זה... בדיוק קראתי עכשיו איזה מאמר שכתבו בזה עיתון צרפתי, איטלקי, על המיוחד של עם ישראל. ממש... לא ידעתי שרב יודע צורה איטלקית. לא, יש לי משהו, תרגמתי את זה לעברית, מוטי מרקוביץ', אז תעזור לקרוא את זה, שמתלהב ואומר איך יהודים יצאו מאושוויץ לפני 80 שנה, אף אחד לא התחשיב אותם יותר מאבק אדם, ופתאום הופכה להיות האומה המתקדמת ביותר באנושות, המובילה ביותר, התורמת ביותר. איך הם עשו את זה? ומה שהם צופים מלחמה כבר 75 שנה, אולי יותר, ומגיעה למקום כל כך, כל כך מדהימים. פלא, לא? לגמרי. כן. לפעמים אנחנו צריכים אנשים אחרים שיגידו לנו איך אנחנו יכולים להסתכל על הדברים. האמת היא שאני כל כך מסתכל ככה. כל פעם שאני מסתכל על ספר הנבואה הרבה אבי, שאנחנו ביחד עבדנו עליו, אני אומר לעצמי, אופ, תסתכל פה, עוד צריך שנות, עוד צריך להוסיף עוד כמה דפים בספר, כי ברוך השם הקדוש ברוך הוא מגלינו עוד ועוד ברכות, עוד ועוד טובות, עוד ועוד הצלחות. אנחנו פשוט רואים את הפלא הזה, וכמה שאנחנו רואים, זה עדיין... אנחנו מתרגלים לזה. משתדלים לא להתרגל, מתאמצים לא להתרגל. אמן. אני כל פה, כל בוקר שומר ברוך אתה השם פוקח עבריים, אני אומר לא להתרגל. כל פעם שאני מברך המוציא לכם מן הארץ, לא להתרגל. שהכל נהיה בדברו, לא להתרגל על המים, לא להתרגל על כלום. לנסוע באוטו, להתלהב מהאוטו מחדש, להתלהב מהכביש, להתלהב מהשוטרי התנועה, להתלהב כל פעם.
לחיות בהתלהבות מתמדת. בהתלהבות, בהתאהבות בקדוש ברוך הוא. אמן, שנזכה כולנו בעזרת השם. בטח. בטח. להתלהב כל היום מהקדוש ברוך הוא. אפילו ברכת אשר יצר, להגיד אותה בהתלהבות והבנה של כל מילה, אינו דומה לכל דבר, ברוך השם. טוב, אנחנו נזכיר את מספר הטלפון לעלייה לשידור ושליחת אס-אמסים ווואטסאפים. עלייה לשידור ושליחת וואטסאפים זה 050-949-4594, ושליחת אס-אמסים זה 072-322-9494. שלום, מה דעת הרב על שירת נשים של בני משפחה בשולחן שבת, כאשר יש גם גיסים ונכדים? תודה רבה ושבת שלום. קודם כל זה מצווה לשיר בשבת, ומצווה לשמוח בשבת, ומצווה גדולה מאוד להיות משפחה ביחד וליהנות. רק שבת זה מצווה. וכששרים, אז אין אישה ששרה סולה, אלא כולם שרים ביחד, אז זה נקרא טרק כזה במשתמה, ואפשר לשיר ביחד. אבל אם מישהו שר סולו, או מישהו מרים את הכל יותר מכולם, ששרים אותו בנפרד, זה לא. בסדר, תודה רבה רב. שלום כבוד הרב, האם תרופות בכלל חייבות בקשות רגילה בימים הרגילים? לא. לא מכיוון שזה באוכל, מהנדתם. להבדיל מוויטמינים. להבדיל מוויטמינים או בסירופים, ששם כן צריך. סירופים שיש להם טעם זה משהו אחר. בסדר גמור, תודה רב. שלום הרב, אם אדם סיים את התפילה, הוריד את התפילין, ואז נזכר שלא בירך, יעלה ויבוא. מה הדין? יכול להתפלל תפילת 18 מחדש, לא מה יעלה ביבוא. זאת אומרת, תלוי איזה תפילה זה הייתה, נגיד תפילת שחרית של כל של ראש חודש, צריך לחזור. אז הוא יכול להתפלל שחרית בלי תפילין, יכול לברך על תפילין, ונניח תפילין וברך על שחרית עם תפילין. תפילין לא מעכבים בתפילת שחרית, בתפילת 18. בסדר גמור, תודה רבה רב. שלום לרב היקר ולמנחה, ותודה גדולה על התוכנית המקסימה. בת שמתפללת תפילה אחת ביום והתפללה ערבית, האם זה נחשב ליום שעבר או ליום הבא? ליום הבא. והיא ערב והיא בוקר. כן. כן. שלום לרב שמואל הגדול, יש לי שלושה ילדים עכשיו בצבא בסיירות. הבן הבכור צלף בסיירת בצוות קבוע עם שלושה ילדים קטנים, קיבל צו ליום שישי לרפיח. אשתו דורשת בתקיפות הפעם שלא יתגייס. קשה למנסו, ולאשתי האימא בכלל לא מספרים. למי צריך לשמוע? וואי וואי, שאלות לא פשוטות. כן. אני חושב שהשאלה היא מאוד מורכבת. אני לא חושב שיש לה תשובה אחת לכולם. צריך לראות את מידת הדחיפות שצריכים אותו ומידת הדחיפות שאשתו צריכה אותו. זאת אומרת, יש כלל והלכה שאומר שמלחמת יצרה אפילו חתן מחדרו וקלה מחופתם, אנחנו מלחמת מצווה. אבל אני חושב שלשמור על שלמות הבית זה לא פחות חשוב מאשר להילחם. ואם הצוף לא במלחמה הוא לא קריטי ולאשתו עכשיו זה משברי, אז יכול להיות שצריך לדחות את זה קצת. אני אומר את זה במיוחד לאנשים שהיו כמה חודשים כאן בצבא, אז יש לפעמים מצב ש... תלוי, זה לא תמיד אותו דבר, לא כל אחד. אני אומר, אנשים שהיו הרבה חודשים בצבא, והצורך של בצבא הוא לא חיוני, ותפקידם הוא לא חיוני, ולאישה זה שעת משבר, צריך שאלה פרטית לכל אחד ואחד. בתשובה כללית לכולם, כן. הכלל הוא שבמלחמת מצווה כולם יוצאים אפילו חתן מחדרו וקלה מחופתה. במלחמת מצווה זה הצער הצורר שבא שיש לנו כל מיני נוחבות שהכריזו יותר מפעם אחת שמה שהם עשו בשמחת תורה זה רק הקדמה, וזה מה שהם רוצים לעשות גם בעתיד. אנחנו יודעים שזה מה שהם רוצים, ודאי שאנחנו יודעים שאיראן זה מה שהיא רוצה, אלה המן קטן עליהם. צריך לדעת, אלה לא פחות מאמן. אני יודע, יש להם את היכולת של אמן, אבל הם לא פחות ממנו, ומצוות עשה מן התורה זה למחות את זכר המלך ולמחוק אותם.
כמובן עם חוק התמנותי, מה הפקודות שצהל נותן, אבל זה דבר שצריך לעשות אותו, זה מצווה גדולה. השירות בצבא היום זה ממש מצוות עשה מן התורה הגדולה ביותר שאני מכיר. וואו, תודה רבה הרב. שלום לרב שמואל הגדול ולמנחה הדגול, האם מותר להפריש בימינו מעשרות מן המובחר? ואם זה בל תשחית, מה זה שונה משמן זית למאור שרוי מן המובחר? היום לא משתמשים במעשרות, לכן אנחנו לא מפרישים מן המובחר. אפשר להפריש מן המובחר. צריך להפריש מן המובחר, אבל כתחיל לכך צריך לעשות. תחיל להפרשה של מעשרות חיות מן המובחר. אלא היום שלא משתמשים, אז מקילים בזה. אז זה לא אומר שלהם לא יכול להפריש לנו בכלל, בגלל שאני יכול להפריש, לגבי שם זה, את משתמשים בו, כהן גדול, אם אתה הפריש שם זה, אז כהן יכול להשתמש בו. אז לכן שם מפרישים לנו בכלל. כי שם זה לא בעל תשחית. בדיוק. תודה רב, שלום כבוד הרב. יש מקומות שמנסים לשנות את שיטות הקבועה, כי השטחים של הארץ הולכים ואוזלים, וכל קבר תופס הרבה מקום על האדמה. מה הרב חושב על זה? שבת שלום ותודה רבה. קודם כל, אשרנו מטוב חלקנו שעם ישראל מתרבה בארץ ישראל. זה סימן טוב, והשאלה הזאת מתחילה מתוך כך שיש, ברוך השם, קבורה בקומות, צפת מלאה בזה. מי שיכנס למערות קבורה בצפת יכול לראות קבורה בקומות. זה לא דבר חדש. זה דבר עתיק שאין עתיק ממנו. אז אפשר להנהיג. כן. בסדר, תודה רבה הרב. שלום לרב שמואל ולרב אבי. השיש שלנו לא מחולק לאזורי עבודה בשרי וחלבי. האם דבר חריף, חמוץ או חם שנפל על השיש, על השיש נטרף? תודה ושבת שלום. מה פרוש נטרף? הרי דבר נשפח על השיש שאף אחד לא משתמש בו. לא, אבל אם שמים על השיש גם סיר בשרי רותח וגם סיר חלבי רותח וגם נשפח פה בשר ושם ונפל חתיכה של פולקה רותח מהסיר על על השיש, הוא יכול להרים אותו ולהחזיר אותו לסיר? זו שאלה. השאלה היא אם נפל חתיכה של פולקה רותח על השיש, אם אנחנו יודעים בוודאות שהוא בלל, אני בוא אומר ככה דבר יותר פשוט. אם נפל פולקה על הגז, שם זה בטוח בלה גם מרק בשר וגם חלב של גלש. בדרך, במקומות ש... בוא נאמר, במקומות שבטוח בלה שם גם מרק וגם חלב, אז בלה טרף. אם נפל שם פולקה רותח, צריך לקלף אותו. לקלף את המקום שבו הוא נגע ב... בגז, כן? להוריד סנטים מהצד של הפולקה שנגע באחר בשיש. לא עומק סנטים. איפה שנגע? העומק זה כלי קליפה, נגיד אם זה האוטו וטאו, זה נקרא כלי קליפה. כן? על שיש, הרי סיכוי ששם זה כשהגלש גם כזה וגם כזה הוא קטן יותר. זה ספק ספקה בדי רבנן, אין צורך להוציא. מי שמוציא, תבוא לו ברכה. בסדר גמור, תודה רבה רב. שלום הרב, האם מותר לתת מעשרות על כסף שעוד לא קיבלתי? כן, מותר, המצווה וראוי, ותבורכו ויוסיף לכם השם ככם 1,000 פעמים. האם זה גם מצב שבו אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא ייתן לך עוד כסף, אז תתרום כדי שהקדוש ברוך הוא ייתן לך? אני לא מכיר, לא מכיר את הסגולה הזאת רב אבי, אבל אני מוכן לנסות אותה. קהל קדוש, שמעתם את הסגולה שעכשיו רב אבי המציא? אנחנו עומדים מאחריה, תנסו. תפור לנו מה קורה. אתם רוצים להרוויח 100,000 שקל? בבקשה, תנו 10,000 שקל לצדקה, תגידו הקדוש ברוך הוא, בבקשה, עכשיו להחזיר. בוא נראה אם זה יעבוד. טוב. אין הבטחות. אבל בחנוני גם בזאת כתוב, לא? נכון. אבל זה מה שאתה אומר עכשיו, זה בחנון מחדש. כן. כן. טוב. שלום כבוד הרב ושלוחו, הלוואי ואזכה. אם שכח יעלה ויבוא בראש חודש, יש אחרית, חוזר לראש התפילה? אם שכח... יעלה ויבוא בראש חודש של שחרית, שחרית של ראש חודש. כן, כן.
חוזר לראש, כן. שלום למורנו ורבנו ולרב המגיש, אנו נוהגים בכל חלקה של הילדים לעלות ללג בעומר למירון ולעשות שם חלקה. השנה כנראה שלא יתאפשר לעלות למירון לצערנו. איך עדיף לעשות, במירון, בזמן אחר, או בלג בעומר במקום אחר? תודה רבה הרב. יש, אני יודע שיש התכנסות שמתכנסים בלג בעומר במערת המכפלה עם רב דוסקביץ', שם שם האירוע גדול, זאת אפשרות אחת, אני מניח שיש דברים כאלה גם במקומות אחרים. אנחנו נעשה כנראה אירוע משודר ממירון, מקבר הרשב"י. זאת המטרה. אני מניח שיהיו הרבה דרכים. עיקר העניין בלג בעומר, ולשבת בחבורה, להתחבר, או מקום שהם לומדים משהו מתורת רבי שמעון. בוודאי, אני חושב, אנחנו עכשיו שאנחנו בעת מלחמה, ללמוד מה שרבי שמעון כותב על המאבק בין ישראל לעמים, על המשמעות המלחמה. יש דברים מאוד חשובים בתחום הזה. יש איזה מאמר שכתבתי על מלחמה ושלום. יש הרבה מקורות מהזוהר על מעלת הלוחמים, מעלת החיילים, ודאי מעלת אלה שמסרו את נפשם ונהרגו במלחמה. דברים מאוד חשובים. צריך ללמוד, ללמוד במיוחד מה שכתב רבי שמעון, חכמי הזוהר. בלג בעומר, הזמן הוא ללמוד את תורתו של רבי שמעון, להדליק נר לכבודו, להתפלל על עם ישראל. בסדר, תודה רבה הרב. אז הרב אומר שתהיה התכנסות גדולה מעט רחפלה, הרב גם יהיה שם? אני לצערי לא, בלבי אני אהיה במערת המכפלה, אבל בפועל אני אהיה במירון. יהיו שם דלקות קטנות של מגינים הדלקות גדולות עם מניין מצומצם, אבל הרבה אלפי אנשים או עשרות אלפי אנשים יהיו מחוברים איתנו דרך האינטרנט למערת המכפלה ושאר העולם, למערת המכפלה ולמירון ולרשב"י ולציון רבי שמעון במירון. אנחנו נהיה בציון של רבי שמעון ומשם נשדר לכולם. אמן. תודה שהרב יהיה שליח שלנו. בטח. השלום לרב שמואל שליטה, האם במטבח טבעוני יכולות להיות בעיות קשרות? בוודאי. גם במטבח טבעוני יש ירקות שעלולים להיות בהם חרקים. יכולים להיות יין נסך. יין נסך יכול להיות ירקות לא מוסרים. לא יודע מי זה פחות, יכול להיות שפי יותר בעיות. עולה, כן. עולם, באמת. לא חסרים, בהחלט. צריך שהכל יהיה לא רק מתוק וטעים, צריך להיות גם כן טהור וכשר. אמן. שלום וברכה. כשהאזכרה שנתית חלה בשבת, האם אפשר לעלות לבית העלמין ביום שישי אחר הצהריים? מה? כשהאזכרה שנתית חלה בשבת, האם אפשר לעלות לבית העלמין ביום שישי לאחר הצהריים? לא, לפני הצהריים. לפני הצהריים. למה? כי אחרי הצהריים הנשמות כבר עולות למקום שאין לנו מגע איתם. בסדר גמור, תודה רבה הרב. שלום וברכה לרב ולמנחה. האם אישה יכולה לברך על הברכות של התפילה בערבית ושחרית? והאם יש הבדל אם היא מתפללת באופן קבוע או לא? אני שמח מאוד על השאלה הזאת, שאלה טובה. אנחנו נוהגים לברך את כל הברכות. של שחרית, של מנחה ושל רבית, בין אם מתפלל קבוע ובין אם לא, ככה ברכתו של הרב אליהו. זאת אומרת, גם קריאת שמע וגם ברכות קריאת שמע, גם פסקודי זמרה והברכות, ברוך שאמר והשתבח, ודאי ברכות השחר. בהחלט, כל הברכות, בשמחה, בהתלהבות, בנחת, כל הלב הנשמה. אמן ואמן. אבל מבקשים ברכת רפואה שלמה לאור בן אסתר אביטל שנפגע במלחמה ולליאורה בת מרים. יהיה רצון שיהיה ברכה לאור בן אסתר אביטל ולליאורה בת מרים ולכל החיילים שהקדוש ברוך הוא יסלח להם רפואה שלמה ולכל המשפחות שדיברת עליהם קודם הבאה למשפחות השכולות בארץ ובחול שהבן שלהם פה שהקדוש ברוך הוא יסלח להם נחמה מן השמיים. אמן, אמן, כל כך צריך את זה.
שלום הרב, בהבדלה בבית האם צריך לשבת? איך נהג הרב זצל? הרב היה נהג להבדלה בישיבה. בסדר גמור, כדעת הגרה. כן. שלום הרב, צלחות פורצלן בשריות שלא ברור לגמרי איך השתמשו בהן מבחינת שטיפה, חימום וכו', איך ניתן להכשיר? צלחות פורצלן בשריות שלא ברור לגמרי איך השתמשו בהם מבחינת שטיפה, איך שטפו אותם, אולי ביחד עם חלפי או אם חיממו אותם במיקרוגל וכדומה, איך ניתן להכשיר אותם? אם בוודאות השתמשו בהם בשרי ממש או חלבי ממש רותח וחם, אז נוהגים היום לא להכשיר אותם. ואם זה רק ספק, אז מגילים אותם כמו שמגילים כלים רגילים במים רותחים. בסדר גמור, תודה רבה הרב. שלום הרב, רצים לשאול שאלה בנוגע לריפוי באנרגיות. קרוב משפחה נמצא עם בעיה רפואית והוא מטפל כרגע דרך אדם שטוען לאנרגיות ועל ידי כך מרפא. האם הדבר מותר על פי ההלכה והאם יש בזה ממש? האם נראה שזה לא אמיתי? האם מותר לפרסם את שמו ולהסיר מפניו? יש דבר כזה, יש אפשרות לרפא באנרגיות של אדם ויש גם, כמו שהשואל רומז, שרלטנים שמספרים סיפורים, באמת אין שום דבר. אני לא יודע להגיד לך מי הבן אדם, אז בדיוק לא חושב שמותר לפרסם ברבים שהוא לא בסדר, יש לי שאתה בכלל יודע. צריך מאוד להיזהר עם פרסום. פרסום זה דבר מאוד מסוכן, זה כמו... שאי אפשר לקחת חזרה אחרי זה. בדיוק. ואם אדם הוא באמת טוב ומועיל לאנשים, אז למה לפרסם? זה לא נכון. אני חושב שאם הבן אדם הזה באמת מועיל, אפשר לחזק אותו, לתת לו את האפשרות להמשיך לחזק ולרפא. זה לא עבודה זרה וזה לא שום דבר אחר שעשו. יש אנשים שיודעים לרפאות עם הכוח שיש לאדם, עם הברכה, כמו שרב מברך ומרפא. לא מהכוח שלו, זה כוח של הקדוש ברוך הוא. גם המרפא, באותה צורה הוא עובד. תודה רבה רב. שלום כבוד הרב, בשעה טובה ומזל טוב, נולד לנו בן ומתלבטים לגבי שמות. אחד מהשמות שחשבנו עליו הוא אלי מלך. רצינו לדעת את דעתו של הרב, תודה רבה רב. בסדר גמור. שם יפה, שם עם משמעות יפה. שם טוב. בסדר גמור, תודה רבה רב. שלום כבוד הרב, אני בן 12 ואני מוציא כלב לטיול בכל יום בבוקר ובערב תמורת כסף. האם מותר גם לגבות בשבת? יש לציין שאב המילואים במילואים, אב המשפחה במילואים, ואני עושה זאת במקומו. קודם כל שאלה מאוד מעניינת. אני חושב שאם מותר להוציא את הכלב הזה בשבת לטיול, זאת אומרת, הולכים במקום שיש עירור כמובן, אני מניח שזה תמגרי במקום שיש עירור. לגבי השכר, מה שצריך לעשות זה פשוט לא לקחת על כל יום בפני עצמו שזה שכר שבת, אלא לקחת את זה בהבלעה. מה תרוש בהבלעה? אתה לוקח מזכורת על כל הימים שאתה מוציא את הטיול, ואז אתה אומר, אני מקבל לשבוע 500 שקל, לא יודע כמה שאתה מקבל, סתם דוגמה. ואז השבת היא בלועה בתוך ה-500 שקל האלה של, של כל השכר שלך. בסדר, תודה רבה רב. וכל הכבוד לך. קנינו דגים בסופר ושחזרנו הביתה גילינו שהמשקל בקבלה כנראה טעות, הוא מאוד נמוך לעומת הכמות שקנינו. האם עלינו לחזור ולשקול ולשלם? המקום לא סמוך לבית, ואם כבר השתמשנו בדג, מה ניתן לעשות? תודה רבה רב. הפרט נוסף, זה כבר קרה לנו באותו המקום לפני כמה חודשים, ואז גילינו את הטעות ליד החנות ונכנסנו לשלם את ההפרש, אז אולי הם יודעים שיש בעיה במשקל. אני חושב שזה לא, זה לא, זה לא ויתור, אלא זה סוג של עבדה. זאת אומרת, אם יש חנות שמחרה והמשקל שלה כנראה נותן את המשקל הלא מדויק והקונים מקבלים יותר, יש מצוות השבת עבדה. כמו שאתה רואה שלמישהו נפל ארנק ואתה לוקח אותו ומרים ונותן לו,
אז הולכת להתקשר ובא לסופרמרקט, אז אדוני תקשיב, יש לך טעות במה שקורה כבר פעמיים, תתקן. זה לא פחות חשוב מלהחזיר ארנק מלא שטרות של דולרים. שניים, אתם גם חייבים להחזיר באופן אישי, כי זה אבידה שבאה אליכם, אמנם לא בכוונה, אבל אתם מתחילים להחזיר. אם זה דבר שיכול להתקלקל, אז אתה יכול להשתמש בו, והלכת, להחזיר אחר כך את הכסף. כן? ו... כן, אבל איך הוא ידע כמה? הוא כבר השתמש בדג, הוביל אותו הביתה, הוא אמר, שמע, קניתי 3 קילו בערך, לא יודע, אמרתי לו, תביא לי דג שבדרך כלל הוא בסביבות 3 קילו, ובסוף הוא חייב אותי על קילו, זה נראה לי מוזר, אבל לא יודע אם זה 2.5, 3.5. מצוין, ואז הוא, זה לא יכול, אני אומר, ואז הולך האדם שקנה, אחרי יום, אחרי יומיים, אחרי שבוע, אפילו אחרי שנתיים, זה לא משנה, כמה שעדיף כמה שיותר מוקדם, לחנות, הוא מתקשר אליו, כך וכך קרה, אני רוצה להחזיר, ולסתם אגידו לו, אתה פתור מלהחזיר. אבל הוא לחופת חייב מצטו להציע את זה שהוא רוצה להחזיר. זה השבת העבודה שלו. וגם אומר לו, זה א', ב', הוא אומר, דה לך, זה כבר פעם שנייה, תתקן. עצם האמירה, תתקן, זה פעם שנייה, זה השבת העבודה. אם הוא יהיה בטלן ולא יתקן, אני חושב ש... מן הראוי להתקשר למנכ״ל הרשת. זה גם מתוות השבת עבודה. אם כאילו, אם בעל הסניף הוא מזלזל, המנהל הסניף מזלזל ולא מטפל בזה, זה מה שצריך לעשות. תודה רבה רב, שוכח גדול. שלום לרב ולמגיש, עוד מעט יום ירושלים, ואני שואל איך יש יהודים שיכולים להתכחש לניסים העצומים שנעשו לעם ישראל ביום הזה ולהמשיך את שגרת חייהם כרגיל? מה ההסבר הלכתי והאימוני לזה? מעבר להסבר הרגיל של כפיות טובה, יש פה משהו עמוק יותר. אני ממש שמח על השאלה. יש פסוק שאנחנו אומרים אותו במזמור של יום העצמאות, מזמור קוף זין בתהילים, מסיים יראו ישרים וישמחו בכל עוולה קפצה פיה. ישרים יכולים לראות, באדם שלא רואה הוא צריך כנראה להתיישר. מי חכם וישמור אלה והתבוננו חסדי השם. צריך להיות חכם להתבונן כדי לראות את מעשי השם. אם אדם אומר לך אין פשוט נס, כאילו חביבי תראה מה כותב, צריך להיות ישר, צריך להיות חכם, צריך להתבונן. אתה רואה לא נס, ניסים, שהנביא אומר יותר מיציאת מצרים. בסדר גמור. תודה רבה הרב. שנזכה. שכולם יזכו לראות. אמן. שלום לכבוד הרב. יהיה לך הרב דרך אגב תפילה ביום ירושלים איפשהו? עם הלל, נגינה? כן, בזאת השם יתברך, אנחנו נעשה תפילה... בישיבת אורות שנמצאת בהר הזיתים בבוקר בנס שחרית בזור השם יתברך. שבת בית אורות שם? בית אורות, כן. אוקיי, חבר'ה להתכונן. שלום כבוד הרב, עקב אילוצי מקום אנו נאלצים למקם את המקפיא כך שהשימוש בו יחויב העברת מזון דרך שירותים ומקלחת. האם זה אפשרי ובאלה תנאים? תודה רבה הרב. עם ישראל, שואלים בסביבות הנכונות. אם השירותים פתוחים, זה לא טוב. זאת אומרת, אי אפשר להעביר דרך השירותים אוכל, שורה עליו רוח רע. אבל אם הסלה של השירותים, היא נמצאת מאחרי מחיצה, עושות מחיצה, וילון, אתה יכול לשים וילון ניילון, שהוילון הזה הוא מכסה את את המקום האסלה, כן? תוחם אותו, אז החדר של השירותים הוא חדר נחשב כמו חדר אחר לצורך עניין של רוח רע. אם אתה מעביר בו אוכל מהמקפיא למטבח, אתה יכול לאכול אותו, אחר כך הוא לשום בעיה. תודה רבה רב. שלום הרב, האם יש לברך הטוב והמטיב על כסף מענק מהמילואים? כן, לא רגילים לברך דבר כזה,
טוב לך וטוב לאשתך, טוב לבני הבית. כן. זה לא שכר, זה מתנה שקיבלת מהמדינה. כן, בוודאי. בסדר, תודה רב. שלום הרב שמואל, מה לומר לחיילים שמרגישים שהם נלחמים למען שלטון של הרשות הפלסטינאית ולא למען שלטון יהודי? ומה בכלל עושים עם רוח התבוסתנות בתקשורת הכללית, רשת בית, גלץ, לא גלי ישראל ברוך השם, וגם בממשלה לצערנו? זה שאלה מאוד נוקבת וחשובה. אנחנו צריכים לדעת שרוח התבוסתנות זה לא רק מילים. חטא מרגלים זה רוח תבוסתנות, וכמו שאנחנו יודעים שחטא מרגלים זה דבר שהוא בכייה לדורות, הוא לא רק באותו דור שהיה, אלא זה משפיע עלינו לדורות. יצאנו ממצרים, זכינו, נקלנו הים, אז נכון זה לא בדיוק סבבה כמו שהיה במצרים, ואין חצילים וקישויים ובצלים ושומים, זה בעיה, כן? אבל מצד שני, אנחנו בני חורים. הבחינות שהייתה להם ביציאת מצרים תקעה אותם במדבר 40 שנה. אומר המהרש"א בסנהדרין, זה הפסוק שאומר דוד המלך, אל תקשו לבניכם כמריבה, כי יום עשה במדבר שאני שונא אבותיכם, אנחנו נגמרו פה. 40 שנה הם סבלו בגלל זה. אל תחזרו לסיפור שלהם. זה אומר שאם אתה שומע מישהו בכיין, איזה פרשן, מישהו אומר לך, מדינת תתפרק בעוד 10 שנים, וחבל כבר להיות פה, בוא נרד כעת לגרמניה הנפלאה, או לצרפת המקסימה, או לארצות הברית החכמה והטובה. הנאורה, הנאורה זה המילה. תגיד לו, אדוני, אתה חוזר אחרי את המרגלים. כל מי שמספר לך על רעת ארץ ישראל, כך כתוב לך, נציב, אמר, אתם חוזרים לך את המרגלים. כל מי שמספר כמה רע פה, פשוט מספר על רעת ארץ עם רגיל. הגמרא אומרת, יש גמרא מסכת כתובות, אומרת כמה הדבר הזה חמור. הבן איש חי כותב בסיפור בן יהודה כמה וכמה פירושים, וכן כולם מפרשים. צריך לדבר בשבח ארץ ישראל. נכון שיש פה דברים מורכבים. אין מקום יותר טוב מפה. לכן כל מי שמדבר איתך רוח תבוסתנות, או אפילו בלדך יש איזה לחשן פנימי שלוחש לך דברי תבוסתנות, אנחנו לחשנים של הפרוטה הפלסטינית וכדומה, תשתיק אותו. תגיד, אנחנו זוכים לקיים מצוות עשה מן התורה של מלחמה למען עם ישראל, למען ארץ ישראל. מצוות עשה מן התורה, כל חייל, כל שנייה מקיים כמה וכמה מצוות עשה מן התורה, שאין למעלה מהם. אין למעלה מהם, הכי גדולות שיש. ותזכור, זה צריך להזכיר אדם לעצמו כל הזמן. לא לתת לשום רוח תבוסתנות להחליף אותו. ממש לא, שזה המציאו את הכהן המשיח שמחזק את רוח העם, מחזק את רוח הלוחמים. חיזוק הרוח היא תחילת הניצחון. החלפת הרוח זה תחילת התבוסה. כך כתוב ברמב"ם בהלכות מלכים. אמן. אני, אם היית שומע ברדיו, מילים כאלה, תסוגר את זה מיד. אתה רואה באיזה ערוץ, לא יודע, 12 או 13, או איזה ערוץ. תבוא לגלי ישראל. מיד תסגור, תקיים מצוות עשה מן התורה. אמן. אל תיראו, בטח. אמן, תודה רבה רב. שלום רב, שתי שאלות בקשר למדיח. אחד, האם יש בעיה להשתמש במדיח לכלים חלבים ובשרים אחד אחרי השני? וב' לא בעיה. אין בעיה. אוקיי, שלום הרב, האם מותר, צריך לנקות את המסננת, לא? כן. בסדר, לוודא שבמסננת אין שריות של, לא חלב של בשר וגושים ודומים. גושי גבינה או גושי בשר? כן. או תפוח אדמה שהתבשל עם העוף, אבל כן. שלום, והאם מותר לשים מדיח כלים פרווה יחד עם כלים חלבים בשריים אם אין שאריות אוכל על הכלים? כמו בעצם לשים הכל ביחד, הרב. כן. אין בעיה? לא. לא הופך את הכלים לחלבים בשריים. כי יש בזה חום מקלקל. כי יש בזה חום מקלקל. תודה רבה רב, שלום לרב שליטה. בעניין התבילה בעלות השחר בחג השבועות, המקווה אצלנו במרחק של 20 דקות הליכה מבית הכנסת, האם עדיף ללכת לטבול או להמשיך את הלימוד של התיקון ולעשות נטילה 40 פעם או מקלחת בבית? וואו, שאלה, אבל כשכתבו ללכת לטבול, תמיד לקח זמן.
תמיד ללכת לסבול זה לקח זמן, זמן מיוחד, ללכת, להסתמיק ולעמוד בתור, להיכנס, לתבוע, לתת 20 דקות מהכנסת, זה נשמע קרוב. אבל אדם קרוב את עצמו והוא יודע להרגיש מה יותר חיוני מבחינתו. ככלל, אם יש את האפשרות, אתה יכול ללכת בדרך, גם בדרך לחזור בעלתי הדברים. זהו. בסדר, תודה רב, שיהיה תבילה נעימה. אנחנו נגיד שלום לאיילה מאיתמר. שלום. שלום, איילה. שלום, כבוד. רציתי לשאול, אחת חברות שלי, הצליחה לחברה שלי, ותיתן לה בקורקינט. הבנתי. איילה, אנחנו לא מצליחים להבין. אם יש לי ידך רדיו דלוק, אז תחבי אותו. בסדר? כדי שאנחנו נשמע אותך בבירור ודברי לאט לאט, בסדר? בסדר. רציתי לשאול אם, כבוד הרב, אם שתי חברה שלי הבטיחה לחברה שלי שהיא תיתן לה בקורקינט שלה. כן. החברה שהבטיחה היא עדיין לא נתנה והקורקינט נשבר. מה היא אמורה לה? שאלה חשובה. אם היא הבטיחה והקורקינט נשבר, אז היא באמת לא יכולה לקיים את ההבטחה שלה. אז היא צריכה להגיד לשנייה, תראי, נשבר לי הקורקינט, אני לא יכולה לקיים את ההבטחה. אז החברה השנייה תגיד, בסדר, אני ויתרתי. זאת אומרת, זה לא הופך אף אחד מהם לאשמה. ונוצר פה, נוצר דבר שהם לא חשבו עליו, זאת אומרת, זאת שהבטיחה וידע שזה יישבר. אז זה סוג של דבר שאדם לא אשם בגללו, היא לא אשמה. אם יהיה קורקינט חדש, אז בואי תיתן לה קורקינט חדש. בסדר, אלה? ואם יש לה גם אופניים, אז היא יכולה לתת לה באופניים, או ש... כן, ממש, כן, זה גם מצאה טובה. היא לא חייבת דווקא בקורקינט שלה באופניים, אפשר בכל דבר אחר שיש. ובזה היא קיימה את ההבטחה. רבה, כבודה. השם יברך אותך בהצלחה. אמן. תודה רבה, איילה, שאלה מתוקה מאוד. שלום כבוד הרב, האם מותר לי ילדה בת 10 להיות בשבת בבריכה ביתית כאשר השיער מכוסה בכובע ים? לא, זה תלוי איזה בריכה ביתית. אם זה בריכה בגובה ישיבה שלא שוחים בה, אפשר. אבל אם זאת בריכה ששוחים בה, לא. בסדר, תודה רב. שלום כבוד הרב המנחה, רציתי לשאול לגבי ההתלבטות הגדולה של הרבה יישובים ביוש, עם היתר הצבאי להכניס פועלים פלסטינים ליישובים להמשיך בבנייה. הרבה חיפשו פתרונות החל מיהודים ועד פועלים מארצות שונות, ורוב העוסקים בבנייה אומרים שזה לא מספיק ובלי פועלים פלסטינים אין אפשרות לסיים את הפרויקטים. הרבה משפחות קורסות כלכלי וגם חשוב לקדם את הבנייה בכלל בארץ ובפרט ביהודה ושומרון. מה הצדדים ההלכתיים והמוסריים בעניין הזה? אני אלך לזה באמת תשובה שאני לא יודע אם מותר לי לענות בה. מכיוון שלכל יישוב יש את הרב שלו, והוא יכול לשקול על שיקולים המקומיים, כי זה באמת איזון מאוד עדין. מצד אחד, כמו שאמרתם, צריכים לבנות את יהודה ושומרון ולבנות את ארץ ישראל, ומצד שני, אנחנו יודעים שזה עלול להיות סכנת נפשות. שני ערכים מאוד גדולים ומאוד חשובים. אני לא יודע להכריע בכל מקום זה מציאות אחרת. בשביל זה יש בכל מקום רב מרדת, הוא יש לו גם את היכולת להכיר וגם יש לו סייעתא דשמיא. משמיים עוזרים לו לכוון לאמת. תשאלו את הרב המקומי בכל מקום מה שיאמר לכם, תעשו ותשאר ברכה במעשה ידיכם. אמן ואמן, תודה רבה רב. שלום לרב שמואל, יש מכונת גילוח פיליפס עם היתר מכון צומת. יש מחלוקת בין הפוסקים לגבי זה. מה דעת הרב? אם יש היתר של מכון צומת, מי יכול להרער? יש כאלה שאומרים שלא כדאי. הרב אליהו אומר, אל תלחץ. שתי
כשאתה מתגלח, אל תלחץ על הפנים עם... כן. בסדר גמור, תודה רבה. ושלום הרב, הבן שלי צורך מטרנה וכל הזמן פולט את האוכל. יש סוג מסוים שמטרנה לתינוקות פולטים, אך זה עם אבקת חלב נוכרי. האם אפשר להביא לו את המטרנה הזאת? אם אין לו משהו אחר לאכול, אתה יכול לתת לו אבקת חלב נוכרי? עדיף כמובן, כמו שאתה עושה, לחפש את משהו שהוא לגמרי, כמו שכתוב על משה רבנו, שהוא לא רצה לשתות חלב נוכרית, נכון? וגם אנחנו רוצים שהילדים שלנו יגדלו בלי חלב אוכלי, אבל אם אין, תן לו מה שיש. בסדר גמור, אבל הכשר מסוים צריך להיות לזה רב. ברור, טוב שאתה מזכיר, אולי לא היה ברור מדבריי, הכשר טוב צריך להיות לזה. בסדר גמור, תודה רב. כבוד הרב, שלום. נחלה בת 6 מקריית ארבע שואלת, למה קוראים לעם ישראל גור אריה ולא אריה, שהוא הרבה יותר גדול וחזק? תודה רבה ושבת שלום. שאלה נפלאה. אני חושב שהתשובה היא שיש לנו יכולת לגדול הרבה הרבה יותר ממה שאנחנו. נכון שאנחנו לא גורים, אנחנו כבר עם בין כמה אלפי שנים, אבל ביחס למה שאנחנו מסוגלים לגדול, אנחנו כמו גור ליד אריה. תודה רבה הרב, שנזכה להמשיך לגדול ולהיות חזקים. שלום, אמן. שלום הרב, אם אני מתפלל על דבר מסוים שיקרה, זה לא סותר את האמונה בהשם שמה שצריך לקרות יקרה? ושאלה נוספת, עד איזה רמה הכוח של התפילה היא מסוגלת לשנות דברים שכבר נקבעו? תודה רבה ושבת שלום. תודה רבה לשאלות. לא, אנחנו יכולים לשנות דברים התפילה היא לא סותרת את האמונה, אלא היא ביטוי לאמונה. הקדוש ברוך הוא אוהב את הברכות שמברכים ואוהב את התפילות. כך למדנו מהאבות הקדושים, אברהם יצחק ויעקב, כך למדנו ממשה רבנו. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר, אם תבקש יפה, אני אשמח לתת לך. אבל אם אתה מצפה שזה יבוא כמובן מאליו, לא. אני רוצה שתדע שאני נותן לך את זה מאהבה. שתדע שאני מקשיב לך, שאתה יקר בעיניי. למה הדבר דומה? להורים שרוצים לתת לילדים שלהם לאכול ומנורא אוהבים אותם, אבל הם מצפים שהילדים שלהם יתייחסו, יכירו תודה, לא בגלל שהם צריכים תודה, כי זה ככה בית נורמלי מתנהל, ככה מידות טובות מחייבות לעשות. אז כשילדים אומרים, אבא אני אשמח לקבל אוכל, ואחר כך אתה אומר לאבא ולאמא תודה רבה, ואתה גם משמח את ליבם. זה זה לא שההורים בלי זה לא יכולים, אבל מידות טובות, אנושיות בסיסית, לברך, להגיד תודה, להגיד לבקשה, בתפילות ובקשות, זה הקשר בינינו לקדוש ברוך הוא, זה האמונה. וגם דברים, יש דברים שאנחנו יכולים לגבי השאלה השנייה, יש דברים שאנחנו יכולים לשנות אותם, יש דברים שאי אפשר לשנות. אדם לא יכול להגיד, אני רבונו שלהם, תן לי כנפיים, אני רוצה לעוף מאוד ציפור. זה עולם מתפללים, אין תפילות כאלה. אני יכול לפעמים, רבונו של עולם, תוריד לי גשם. וגם את זה לבקש רק בעת הגשמים, לא בימות החמה. זאת אומרת, צריך לבקש דבר שאנחנו יודעים שהרצון, כבר שמחו רוצה את אותו. בגאולה, בירושלים. אבל להתפלל, רבונו של עולם, תעביר אותי לגור בניו יורק, אל תתפלל כי זה לא נכון, וזה גם קצת אולי התרסה כלפי שמיים. וגם לא כדאי. כבר לא כדאי, זה ודאי לא כדאי. כל מי שגר שם, אנחנו רוצים להביא אותו לפה, לא צריך לאבד עוד יהודים לשם. לכן אמרתי שיתפלל מה שהשם רוצה. כן. תקבל קיבוץ גלויות, אנחנו מתפללים, כי זה מה שהשם רוצה. אמן. שלום הרב, סבי אמר לי שכאשר הם היו חיים בגלות, הם היו הולכים לפי מרן הבן איש חי. אך כשעלו לארץ רוב הספרדים ששינו ממנהגם והלכו אחרי הרב עובדיה. אני ממש מתחבר לתורת הרב אליהו זצ"ל ותורת הבן איש חי. איך לנהוג? כמו הבן איש חי. שלום הרב, קיבלנו מתנה תיק גדול ואיכותי, שיש אליו הרבה סמלים של צלב קרב. מה צריך לעשות? או למחוק, או לקשקש, או להדביק על זה משהו. או לחרות. הולכות, אל תשאיר לך בבית שום מקום שיש בו צלב.
הסלב הזה לא מקרי. הם בכוונה עשו את הסמל שלהם של סלב, כדי לפרסם את אלוהותו של ישו. אנחנו לא צריכים להיות, סליחה על הביטוי, אידיוטים שימושיים, ולפרסם את, את האלילות הזאת, שבא על חשבון הריקתו של עם ישראל. אנחנו, אין לו כבוד עצמי. זה גם הלכתית לא בסדר. לכן, אל תשאיר בבית שלך שום נקודה של צלב, ככה היה נוהג הרב אליהו. כלום, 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 שום דבר. לא על סדין, ולא על כוס, ולא על סכין, ולא על תיק, ולא על מכונית, שום דבר. לא, משחק שחמט. כן. כלום. הרב היה מוריד את הצלב על השחמט. כן. יש סיפורים על הרב, לא אחד, הרבה. כשהוא נכנס לפעם מישהו הביא לבית איזה מוצר עם צלב, הרב נכנס, עמד בפתח של הבית, לא יוכל להיכנס. אמר, נכנס פה לבית משהו עם צלב. היה פעם לקחו אותו לאיזה בית מלון, עמד בפתח, אמר, לא, יש בחדרים פה משהו עם צלב. חפשו, מצאו בסוף הזה תנ"ך עם ברית חדשה מתחת לאחת המגירות. הוא הרגיש, הרגיש כל מקום שיש בו צלב, שזה, יש עוד הרבה סיפורים רבים על אנשים שהחליקו בבית דברים כאלה ו, ומנע להם את הברכה. אנחנו בשם השם אלוקנו נדגול. אמן ואמן. שלום לרב שמואל הגדול, אני משתדל מאוד לצום כל שני וחמישי עד שיחזרו החטופים. האם מותר ללעוס מסטיק כדי להעביר ריח רע מהפק שנמצאים קרובים אליי? קודם כל, אשריך, אשריך שאתה יכול לעשות את זה. ולוואי ואנשים ששומעים אותנו עכשיו, חלקם יעשו כמוך. כל הימים, פעם בשבוע, יום בשבוע, יומיים בשבוע, שבוע אחד, הרבה שבועות, עד שיחזרו, אשריך. תלוי איך אתה מקבל לך את הצום, אתה יכול לקבל את הצום, אבל אומר, אני כדי משום כבוד הבריאות, אני אלעס מסטיק, עדיף מסטיק שיש בו טעם של מנטה או משהו שאתה רוצה, ולא טעם של סוכר. אבל אם אתה, כמו שהחלטת, או מסטיק שכבר נלעס, והבטיקות שלו, הסוכר שלו כבר נמס. אבל זה תלוי בקבלתך, איך שאתה מקבל. כן. אתה רואה שלא יבקש מישהו אחר ללוז בשבילו. לא, זה לא נגע. שלא ברד, בברת הכפלה יש סימונים של סמלים איפה אברהם, איפה יצחק ואיפה יעקב ושרה רבקה רחל ולאה. לאה, לא רחל. זאת אומרת, אני, האם נכון לבוא ולהתפלל שם? כלומר, יש עניין להיכנס דווקא פנימה, או שאפשר להתפלל מחוץ למדרגות, בחוץ, ליד מערת הכפלה? כשהייתי ילד בן 10 בערך, אז הרב אבא לקח אותנו למערת הכפלה פעם ראשונה בחיים, ואמרנו, תראה, כתוב פה אברהם, יצחק ויעקב וזה, אבל באמת, באמת, האבות והאמות קבורים למטה במערה שמתחת לכל המבנה הגדול, וזה לא לפי המקום שכתבו. אז אתה יכול להתפלל לקדוש ברוך הוא בזכות אברהם בכל מקום במערה, או בזכות יצחק, וכן על זה הדרך. וגם מחוץ למערת הכפלה? בוודאי. בסדר, תודה רבה אב. שלום כבוד הרב, האם מותר לבנות לבנות, לסדר גבות עם פינצטה בספירת העומר? תודה ושבת שלום. כן. אוקיי, תודה רבה. כבוד הרב, בריאות ואריכות ימים, אני אתפלל את כל בוקר תפילת שחרית מעקדת יצחק עד אחרי תפילת 18, אחרי מזמור שיר של אותו יום. הושיענו וקווה, אחר כך עלינו לשבח, כולל לדוד השם מורי ואישי, לוקח לי כמעט שעה. השאלה אם אני פטורה מחלק מהתפילה, כמו כן בראש חודש, אני צריכה להגיד הלל מלא. אשרייך. ואם את יכולה להמשיך, את מביאה ברכה לא רק לעצמך, אלא לכל עם ישראל, לכל החיילים ולכל החטופים. תמשיכי בדרכך. אני מניח שאם את נפלת בצורה כזאת, זה יותר בכוונה, נפלת בלב שלם, וזה טוב. ברור שאם את ממהרת מאיזושהי סיבה כלשהי, וזה מפריע לסדר החי, לסדר הבית, אני צריכת לגן וכו', זה יכול לקצר, ולהתמקד בקריאת שמע ברכותיה ובתפילת 18. אבל כתחילה, התפילה הנכונה היא התפילה שאת מתפללת. כל הכבוד לך, ממש כל הכבוד. טוב, הרב יש
יש לנו עוד דקה לשידור ויש לי פה עוד עשרות שאלות, אז אני ממש מבקש סליחה, ממש עשרות שאלות, לצערי לא הצלחנו להגיע לכל היום, אבל שאלה אחת, ננסה להגיע לפני סוף השידור. שלום הרב, האם מותר לענוד על השעל היד שעון דיגיטלי כשהוא על מצב דולק תמיד ושהוא לא נדלק אם אני מזיז את היד, או שאסור בגלל שהוא מודד כל הזמן מדדים של הגוף? אם זה מודד מדדים, כמו סעידה וכדומה, ושזה העניין שלו, אז לא. אם זה שעון רגיל דיגיטלי, זה תלוי בנקודה אחת. אם אתה בתזוזה משנה את הצג, או יש חשש שבנגיעה אתה משנה את הצג ממצב אחד למצב אחר, אל תעמוד אותו. ואם זה תמה, כמו כל שעון רגיל, שאתה שם אותו על ידה ואתה לא נוגע בו, לא רגיל לגוע בו, גם ים חול, אתה לא מזיז אותו, אז אתה יכול גם בשבת. בסדר גמור, תודה רבה רב. רב, אנחנו מגיעים לסוף השידור, עוד 20 שניות. אנחנו נגיד תודה לעמיחי מעון ולתומר רחובי. כל מי שלא הצלחתי לענות לו על השאלה, אז אנא, תתקשרו לבית ההוראה של הרב ב-073-375-0000-073-375-0000 כדי לקבל מענה. אנחנו נקרא את השאלות ששלחתם גם שבוע הבא בעזרת השם. אנחנו רוצים להגיד תודה לנהורה בן אורטל, ויזל אחיה מידד, נעיה קציר, טוביה מתוק, תומר רחובי, עמיחי מעון, כאן אבי מה מסיים אתכם, אבל לפני שנגיד תודה ענקית למורנו ורבנו רב שמואל אליהו בר שלו צפת, שמקדיש כל יום חמישי בלילה וכל יום שישי כאן ברדיו גלי ישראל כדי להרביץ תורה בעם ישראל. תודה רבה הרב, השם יברך את הרב תמיד. בשם כל המאזינים אנחנו מתפללים שהרב יצליח בכל מעשי ידיו וימשיך להנהיג את עם ישראל בכל מקום שבו הוא נמצא. תודה רבה ושבת שלום לכולם.